الغال. Oh!
מאור, לך תראה מה קורה שם מהילד שלך, ידענו. ארבע חתיכות הקמנו פה לזרוס. יותר. אה? יותר. כל עיבוד כדור זה גור. סתם זה גזע הזה משלה אותנו. אני אגיד לכם משהו. גזע משלה אותנו. זה מה שקורה ששכים את החיים שלא סגרו. שאני למי שבאתי בכדור. כן, טוב, רק אינה. הם תנועים לגודל של המגרש הזה. שם הם לא מצליחים לרוץ. הנה שתיים. שתיים. אסור לו עם היד בכלל. לא, מותר לו, זה לא מכוון. זהו, אחרי המשחק הזה אתה יודע כמה שחקנים ירחו. ככה אתה מבדים הנער לא שוטרים. שתיקו אותנו, אפשר אותנו. כלום, זה נוגע. אבי, זה דדה הביתה, אבי. שלא יהיה מקור. אמרנו לא מסתיבתי לפנות. יוסי, יש לך פה איך להעביר? הנה אבא פה, אבא פה, אמא, אבא פה. כל הזה העיר אותה. הנה אבא פה, עשי. אבא כל הסיפור לך. תגיד אתה מבין. תמיד של אמא. תמיד, באת עם מאיר? תאים תמיד של משה, תאים, תאים. אמא, אמא, אמא. תמיד כזום. התגעגעתי למיכל. לא, לא פה עם הדגל. אורי, אורי, אתה מפריע לנו שיתור. הלאה, הלאה, הלאה.
Tito Beru. אנא לא עזור, נעלה. אל תולך את זה, בואי נעלה. נזאת את זה, מה? תקלה את זה, זה תקלה. עוד שני השתיים, אפס, כולם מביאות את זה. מה פתאום? כמו שרון בטר, גם. ג'ו! הנה, גבי. מה הוא יעשה? מה הוא יעשה? אני מנהל את כל הקהל הזה בקדימה, הכמונה שמה. של מי הג'קט פה? של אלי. שאני בכל, מאפר. מה הוא עוזב למותי, תורמי לזר. רוצים להם תגידי בכל אחד בחיים. עזב. עזב. שומע? נותנים את דדת, עשה 200 כל אחד. יו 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 תביא אותו. תביא, רגע, קפה מאיזה שם אתה יודע לקפה. הלכת בצוות שם, אולי קיבל 2,000 שקל. מי? זה גם קיבל פה כסף. תביא, תביא, תביא. קוביה, זה הכל ההנהלה, קוביה. הכל ההנהלה. שיר עתיה, איפה? קשר אמצעי שם. כן. הוא חלוץ? חלוץ. איזה דשא על הפנים? קוביה! אתה יודע בסוף להתקשר למאמן שלהם? אחד מהשחקנים שלהם התקשר... מאור, מאור. מי? ימנו. כן. לא, מי? מאור. לא שוק, מה? שומעים פה הכל, אתה יודע. כן, מה זה בא? לא, בסדר. הוא לא בא, שיהיה, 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 אין להם בקצות, אז תראי את זה. אני אתה מודל. קובי, הלך הבית, מנצחים 4-1, לך. סתם אחד, זן. כן? איך הוא מגיע לפניך, יא בדד, איך? הוא לא מכיר אותו. נאו, אתה כוכב, נאו. הוא לא מכיר אותו. בן דיין בא בגללים, זה לא נכון. כאן אנחנו שרמת. אני גדל את הדבר, אבל אתה לא בוא נכון.
שחקן או מזרחים? מי אתה עודד? לא, הוא היה מישהו להגיד את גמרה אותו. מאור, גבר, איך זה עודד? זה לך זה עודד, שיהיה אחד אחד אני אגיד. יו, יו, דלק, אללה! עזוב! תירתיע! עוד פעם לפניו. עוד אחד, עוד פעול. אתה ביחד עם המאמן. שופט! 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 יא בן זונה שופט! רגע, הנה הגול, רגע. איפה? אתה עושה? מה אתה עושה? יא, תראה מה, תראה מה זה עושה. השואל יוצא. שרתם את זה, חכו לא למשחק לזה נתפתח. הכל יכול להשתמש. פאול! אין לי כסף בכלל. יש שידור. ראיתי את זה! יא מטומטם! גול! אה, קדימה!
זהו, הקהל הזה יותר לא יכול. אני לא יודע לך! עד שנדע אותי הוא בלי קהל, כמו בעלי. עברו דרך כבר! לך קדימה! תודה, קבא! כדאי שתיקח את המצלמה, אחי, הם יורדים זה כבר כמה פעמים כמעט מפעילים אותה. תגיד לקובי הקפרה, לרון שם. יש שם מצלמה על הקהל. לא, לא, אני מכוונה עוד שתהיה על הקהל. אה? אני רוצה מכוונה שיהיה על הקהל. מה אתה רואה? קוביה? אני לא יודע, זה... אני עוד לי. כולם נגד פה! אל תיגע בו, לא ייפול! אני אסביר לך, אני באמצע צילום.
בחיים שלי. כן, דבר איתך במחצית. אני לא יכול לעשות עכשיו יגנוב, אני בלי הזה. אני מצלם. דבר איתך תכף. 1-0 לגבעה, לגבעה. בוא, ואתה צמן יפה. בדקה רביעית כבר היה חדש, עכשיו דקה 20. ליאור, בוא לפה, הגבוה. קדימה, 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 קדימה. קדימה, קדימה. צד ימין, צד ימין! הלאה, הלאה. טוב. טוב. שזה יותר טוב מפנדל. מי שיודע ליבות? ליבות טיפה גבוה לכיוון של השוער, לא לחומה בכלל. אבי!
נותן צ'יפ בכלל. אבי! עוד אחד עכשיו! אני במקום להיות עכשיו בניו יורק, אני פה במשך של ילדם. את לא תמיד יא בן צודה! את לא תמיד! Yeah.
לא רצה שיהיו הקהל ביחד. לא, בסדר, זה היה לפני. אבל ביומיים האחרונים הם חזרו, חזרו את המדרש. המאמן אמר, אני עושה סינתטי. עומד עליך, עומד עליך, שומר!
שופט, קונה שופט! מה זה, תיאטרון? יאללה! עוד! יאללה, יאללה! עוד! שופט שידורה, אני לא יודע, אין לי מסוים. אבי! עזוב! עזוב! אמא! אבי! שיר עכשיו!
אבי. לפח פגעת, ראית? באמת? כן. לא, אבל כל רגע, אתם משלנים האלה, תראה. כן, משלנים, משלטי שמות. מלכה מול תאגים, איזה לבן הקשיות היום. לא, שוקד מעט, בן עוד. עוד מעט, תאפ פיוש. לא, בבית הלב. רפי, תאפ לה! סופר, תאפ לה! סופר! השופט אפלה! חפריקו! רפי, לא עופר! לא, פיסא עופר! חפריקו! שופט! יאללה, לרוץ! סור לו כבר! עוד אחד. יאללה, בני! יאללה, שופט! תירגע, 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 תירגע
Vamos a ver.
Thank you.
הם לא קבוצה, שתדע. גבעת שמואל לא קבוצה. לא קבוצה, אחי. כי הם מגיעים לצדיון הזה, הם לא יודעים מה לעשות. לא קשור לצדיון, הם לא קבוצה. בכל שהם משחקים רק מעברים. כל המשחק שלהם כדורים ארוכים. השוער, קודם כל, השוער הראשון שלהם לא משחק. לא משנה, השוער הראשון. כאילו כמה ביטות בעטו לו לשער. הוא לא נבחן. הוא קיבל כל דרדה. מה בדיוק? הלוואי. הלוואי, זה הסגנון משחק שלהם. כי יש להם שחקן שהם יכולים להגיד אותך, מה אתה חושב? לא אחד. לא אחד. אבל בערך 20 דקות עבר, אני חושב את השנייה. בערך.
תוריד את הרגל! תוריד את הרגל! תוריד את הרגל! Thank you.
סיבכת אותו. אבי, הכל שרית למעלה, אבי. ואם אין כל, הנה הכל, הנה הכל. לא ככה. לא ככה יהיה. אם לא תעלה לקחת, הוא יהיה למטה. תודה, אם יהיה גול, כל מסתם כבר עובד ככה. אבי, עוד כמה דקות אין לה. אבי, גם לך יש לחצים? גול, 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 גול. לא, לא, שער שער. לא, סו. משה. משה, אורי. אורי, אורי, משה. לא, לא, לא. הלאה, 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 הוא לא יגיד לך גדל מהחוב של אבא. תתשש, תתשש. תתשש, תתשש אתה. יא אתה קם, קלל אותם עכשיו. לא יורה, לא יורה, לא יורה. קובי, לא יורה. תמשיכו, הלאה. משה. ילד מפקד יאללה בבקשה אלוהים תן לה 21 תן לו באמצע יא בן שרמוטה יאללה ג'קי עד הסוף עבדו לשער מה, מה, מה עשית? הפעמים ליאור! לא בועטים לשער אבי! תגיד להם שהם מתו לשער שיגו אותו, שיגו אותו המסתיימים האלה שיגו אותו, תן לו אדום כופה זמן ספסל, היה רק תקבל קצת מרשים לה דבר קצת חמש שקרים לא, תגיעו עזרי וגם לא אמיתים תבדוק את זה, אתה מהמאמצים בשקל בואו רק שתייה אה, אני מפתח. קדימה, קדימה!
רציתי את זה משם. אני בשידור, אף אחד לא נכנס מהגדר. איך רואים את זה אחרי זה? ביוטיוב. למה אתה לא נכנס מהגדר? יאללה מאור, יאללה! נראה לך כמו אחד שיכול לטפס מהגדר? מה זה? בבקשה, רבא, בבקשה! נראה לך כמו אחד שיכול לטפס מהגדר? כבר לא, כפה עליך, כבר לא. יאללה, לעודד, מלאק, לעודד! לעודד אותך היום הגענו. אמירה! Oh,
יאללה מיכל, יאללה מיכל. אמירה, כל המשחק, כל המשחק, אתה יכול שפתיע את זה. תתחיל לתופף, יבוא גול. חיזקתי את הזה. Oh, my God.
תוציא לו כרטיס! תוציא לו כרטיס, שופט! הוא עובד עליך! דורי פוטגי, מנקה של עמקי
שוב! אה, שלנו! תמשיך! יעלה גרלן! הלכו לך הרגליים! שילך לך הרוס! תתפוצץ לך, שחוכו! איזה תוריד את הכל היום פה? תוריד! הולה! אבינסי יא מבוטו אתה עומד שם תחת שלו אז מה אבינסי כן לא סתם שם לא סתם מה יופי עשה איזה 50 אלף בן בן שופן אבי בא לפה אבי אבי המנחוס אבי אבי תעלה אבי אבי תעלה אבי תעלה יאללה רמי רמי איך זה נראה צהרני את השלוש יא מלפי רגע, תשתה מלכים בגללך, תעלה קבן עובד בכפר עליי, קבן קבן יאללה, בוא, בוא, שתיים אני לא זונה בפרקום. מה נעשה, בן? מה נעשה?